שלום, חג שמח, כל מוקירי זכרו של רב אברום, המשפחה, כל התלמידים, וכל מי שהיה מקושר לצדיק. האמת היא קצת מוזר שאני בכלל מדבר על רב אברום, אבל חזקה עליי הבקשה של רב יעקב, לעשות את זה, אז אני אשתדל, למרות שאני ממש ממש לא מורגל בדברים מעין אלו. גם הייתי, לא למדתי בישיבה, והקשר שלי עם רב אברום היה יותר דרך הפעילות הציבורית ששבתי במועצת יש"ע. אז אני אנסה לספר כמה דברים דרך נקודת המבט שלי, כמו שאני ככה חוויתי אותה. האמת שאני מילדות, מנערות, אני זוכר את עצמי בתור נער צעיר ביום ירושלים, אחרי כל דברי הרבנים שהיו בישיבה, הולך עם כל הקהל, הולכים לכותל לפנות בוקר, ואני פשוט נצמדתי לרכב של רב אברום, הלכתי עם הרכב כל הדרך. לא ידעתי להסביר לעצמי אפילו למה, אבל היה לי איזה משיכה כזאת, התמגנטות כזאת לרב אברום, ואחת הזיכרונות, אולי הזיכרון הראשון שלי ממנו, ובהמשך, במעלה הדרך, זכיתי להיות קרוב בכמה וכמה אירועים לרב אברום. רב אברום היה קשור מאוד מאוד כמובן להתיישבות, אבל אולי עוד לפני כן נגיד עוד נקודה, עכשיו אנחנו יוצאים מהימים הנוראים, אז הדבר הבא שאני זוכר מאוד מאוד חזק זה שכשהייתי בחור, למרות שלא למדתי בישיבה, אבל ימים נוראים, יום כיפור, החלטתי לבוא להתפלל במרכז הרב, כדי לשמוע את רב אברום. והמראה הזה, של רב אברום, שיהודי מבוגר, הוא כולו אש להבת שלהבת, בוער, לפיד בוער של תפילה, אתה רואה את כל כלל ישראל על הכתפיים שלו, את כל האחריות על כלל ישראל. תמיד דיבר אחרי כל נדרי על המשנה של רבי עקיבא, שכל ישראל מתארים. המראה הזה הוא, מי שזכה לחוות אותו, לראות אותו, ממש, זה מראה כהן, שאנחנו מתפללים כל יום כיפור, אז אנחנו זכינו במידה מסוימת של לראות את המראה כהן הזה, ואחר כך בתור לנטילת ידיים, אותו רב אברום אומר, טוב, תיטול לפניי, כאילו, קשה מאוד מאוד, אני מדבר על זה גם בהמשך, להכיל את הפער הזה בין הדמות הענקית הזאת מצד אחד, והקרבה והקירוב והבלתי אמצעי שהיה לרב אברום עם כל אחד מהגדול שבגדולים ועד
אנשים הכי פשוטים ותלמידים וילדים ונערים ושהוא מכיר ושהוא לא מכיר. זה קשר שקשה לתאר אותו, את ההבדל הזה, לשאת אותו באותו יום כיפור מלפיד אש בוער, ואומר לך, תתול, לא יוכר שואל את בני דל בעבודת הקודש, אז בסדר, אז הגעת לפני לקיום, אז תתול, כאילו, מה אתה רוצה בכלל? למה זזת בכלל? בדרך לנטילת ידיים לברכת כהנים. אז זה עוד בקשר האישי הזה והחם הזה שהיה לו, והוא באמת אפשר גם במעלה השנים, למרות שהייתי צעיר וזכיתי באמת להיות עם אברום בקשר בכמה וכמה אירועים שעסקו בעניין הזה של ההתיישבות, של יישוב הארץ, של המאבקים על הארץ. אז ננסה לדבר עליהם, לספר עליהם. יש הרבה דברים שכמובן קדמו לתקופות שאני עסקתי בהם, בעניינים האלה. קודם כל רבבום היה בקשר עם ההתיישבות כל השנים, ודאי כשבשנות הרבנות הראשית, וגם חיזוק התשתית הרוחנית בהתיישבות, חיזוק הרבנים, גידול רבנים צעירים, החשיבות שהוא ראה בעמדת דור ההנהגה הרבנית ביישובים, אז הוא השקיע בזה הרבה מאוד, אני זוכר בתור תינער, בחור, כשהרב גיסר בעופרה מונה להיות רב היישוב, ולפורו הגיע לעופרה, למעמד ההכתרה של הרב גיסר, והמקום והחיבה שלו להתיישבות ולבניית הנהגת הרבנות, ואין ספור שאלות שהכל, כולם עלו אליו להכרעה. ובשנים שאחרי הכהונה ברבנות הראשית, אז הוקם בעצם גוף שנקרא איחוד הרבנים למען עם ישראל וארץ ישראל, שהוקם עוד בזמנו עם הרב ישראלי והרב מריה, הם עמדו בראש הארגון הזה, שבעצם כינס מאות רבות, אם אני זוכר נכון, כ-500 רבנים שהיו ממש רשומים והיו השתתפו באירועים, ואחר כך גם אירועים הרבה יותר גדולים, למעלה מ-1,000 רבנים. גם פה רואים מאוד מאוד את הצורה המיוחדת של רב אברום, שהוא מצד אחד בפועל היה מוביל מאוד מאוד גדול של כל המהלכים, אבל הוא אף פעם לא רצה להיות במקום הזה של המוביל. הוא רצה תמיד שזה יהיה בחיבור עם עוד הרבה אנשים, עוד הרבה רבנים, אפילו גם עם ארגונים שהם לא ארגונים רבניים, היה לו קשר עם פורום הפרופסורים, וכמובן עם הנהגת ההתיישבות, וארגונים אחרים, תמיד השאיפה, בגלל, מתוך ההשקפה הכלל ישראלית, השאיפה שלו שגם ההנהגה, תמיד היא תהיה הנהגה, מאוד מאוד רחבה, מאוד מאוד גדולה. הוא כל הזמן, אתה רואה, הוא כל הזמן מתחמק, בורח
מהדבר הטבעי שהיה מאוד מתבקש מזה שהוא בעצם הוביל את כל הדברים. ומבחינת האנשים כולם פנו אליו, אבל הוא רצה שזה יתחבר לכולם. זה מוטיב שהלך, היה לאורך כל הדברים שאני ראיתי אותם, תמיד הוא לא חתם לבד, הוא לא אמר לבד, תמיד שיהיו עוד אנשים, שיהיו עוד רבנים. כמובן לא אומץ ותקיפות ובהירות ונחישות, זה לא, לא זו הייתה הבעיה, אבל את התפיסה שכולם צריכים להיות מחוברים, והדבר הזה הוא גם התבטא מאוד בהרבה מאוד פגישות ודיונים, שנמצאים עשרות אנשים, בעצם כולם באים במידה מרובה לשמוע את דעתו של רב אברום, מה הוא אומר, מה צריך לעשות, מה להנמך. אבל רב אברום, הוא לא, הוא רוצה להקשיב לכולם, הוא שומע את כולם, ויש גם הבדלי גישות והבדלי תפיסות שונות, ובמשך שעות רבות שומע ומקשיב ומנווט את הדיונים כדי שיהיה כמה שיותר רחב, כמה שיותר כללי. אז הפעילות של איחוד הרבנים התחיל סביב אחרי אירועי מערת המכפלה, דוקטור גולדשטיין, והיה רצון של רבין, אז בזמנו כראש ממשלה, לפנות חלקים מתוך היישוב יהודי בחברון, וסביב העניין הזה היה כינוס גדול מאוד בקריית ארבע, ושם התגבש הגוף הזה שנקרא איחוד הרבנים למען עם ישראל וארץ ישראל. הוא התרחב עם השנים, גם יצרו קשר עם רבנים בארצות הברית ורבנים מהעולם, והכל מאותה תפיסה שיהיה קשר עם כמה שיותר רבנים, וגם עם עוד גופים שהם בכלל אינם גופים רבניים. כמובן, בהמשך היה המאבק הגדול סביב הסכמי אוסלו, שגם בו איחוד הרבנים בראשות רב אברום הוביל הרבה מאוד מהלכים, גם בארץ וגם חוץ לארץ, גם מהלכים של האיחוד כאיחוד רבנים, פעילות, קשר עם המערכת הפוליטית, עם אנשים שמשפיעים, התקשורת, וגם השתתפות והובלה של אירועים ציבוריים גדולים, הפגנות ותפילות, אחר כך גם בשנים של אחרי 96 עד 99, שנתניהו בעצם היה ראש הממשלה, ואיכשהו ניסה לעצור ולעכב את היישום של הסכם אוסלו, אז היה פעילות מאוד רבה גם לחזק מצד ימין את את ראש הממשלה, שעמד בלחצים מאוד מאוד גדולים, והרבה פעילות סביב העניין הזה. אחר כך בשנים של אהוד ברק כראש הממשלה, שבעצם הוביל תוכנית שהיה דיברה על חלוקת ירושלים, מסירת הר הבית
לערבים, ופינוי של 99%, 97% מיהודה ושומרון, וסביב התקופה הזאת הייתה תקופה מאוד מאוד, תקופה קצרה יחסית, ראש ממשלה לא הרבה זמן, אבל סביב התקופה הזאת הייתה פעילות מאוד מאוד אינטנסיבית נגד התוכנית וכדי בעצם להפיל אותו מהשלטון. וגם בעניין הזה, איחוד הרבנים ולרבנים היה שותף מאוד מאוד פעיל. בתקופה הזאת אני זוכר כבר יותר הייתי, עשינו יום השבתה מול הכנסת ועם הרבה מאוד תלמידים מכל מוסדות החינוך בהתיישבות, ועלו לירושלים, ורבו ורב אליהו הגיעו לשם להיות עם כל ההמונים שהגיעו. זה היה כרוך במאמץ מאוד מאוד גדול. צריך להבין שכל הפעילות, בדבר בשנים שאני יותר הכרתי, רבבו הוא בין 90 ל-94, זה השנים, זה הגיל, יהודי מבוגר, מבוגר מאוד, שמשקיע שעות אין ספור ומאמצים אין ספור. כל נסיעה כזאת, כל הגעה למקום כזה, זה יושב בשמש, בחוץ, במאמץ, אתה רואה, כשאתה עומד ליד הזה, מאמץ פיזי, נקרא להם קוד. גדול מאוד, שהוא לא חסך מעצמו כלום. כל דבר שהוא יכל לחזק את הציבור, להעצים את הפעילות הציבורית כנגד כל הכוונות של נסיגות, הוא משתתף בהם, וממש במסירות נפש, בא והוביל ודיבר וחיזק, הכל בתקיפות ובנועם. היה מופיעים לראות את זה. אני זוכר את עצמי, כאילו אני אומר לעצמי, איך, כאילו, זה כל כך מבוגר, מה, איך אנחנו מטלטלים אותו, מה אנחנו עושים פה, אולי זה, אנחנו לוחצים עליו יותר, לא ידעתי בכלל איך, והוא, זה מה שצריך, באים, עושים, באמת במאמצים אדירים, מאמצים שקשה לתאר, שאנשים בגיל הזה, הם בדרך כלל, לא עושים דברים כאלה, אנשים בגיל הזה, יושבים במיטם, הם בדרך כלל הם לומדים, זה העניין שלהם בזה, לצאת עם ההמונים, לבוא בשעות לא מעטות, בחוץ, בחום, זה דבר שלא עושים בגיל הזה, בדרך כלל. ובאמת בעניין הזה היה פשוט לוחם, כמו אדם צעיר, פשוט לוחם על העניין הזה, בתפילות ההמוניות שעשו בכותל, במרכז העיר, עשינו כמה תפילות המוניות, שכל דבר כזה כרוך במאמצים אדירים. אני מדבר על הנסיעה הפרוסמת לכפר מימון, מערב ההתנתקות, שהייתה כרוכה במאמץ אדיר, אדיר, של שעות רבות, של נסיעה לא פשוטה, מחסומים, לעבור,
זה לעלות, לנאום, לעלות לבמה, 15-20 מדרגות עולים לבמה, לשבת, לשמוע אנשים אחרים מדברים, לדבר, זה, וזה באמת נתן הרבה מאוד מאוד כוח לכל ה... לכולנו, לכל הפעילים, לכל ה... מי שעסק בעניין הזה, ולכל הציבור כולה, וגם נתן את המשמעות שהציבור כולו, הוא נלחם על העניין הזה של, של ארץ ישראל, של חיזוק ההתיישבות, של שמירה על ההתיישבות. רק העצם הנוכחות הזאת היא העניקה המון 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 כוח, ועוצמה לכולם, והשפיע רבות על, על כל ההיקף של הפעילות. דבר נוסף שהיה מאוד מאוד חשוב לרבבו, זה העניין של האחדות. עכשיו, זה דבר לא פשוט לעשות אחדות. כי לרבבום, באותה תקופה, לרבבום הוא כבר בן 90, יש דור שלם של תלמידי הרצי יהודה, שהם רבנים גדולים בעצמם, ראשי ישיבות גדולים, ותיקים של עשרות שנים, עם דעות שונות, עם, עם השקפות שונות, באופן טבעי, כל אחד... גודל ומפתח את הדעות של איכשהו, את הדגשים שהוא לקח מרבותיו. הבדלים גדולים גם בהבדלי גישה, גם בתוך ההתיישבות, סגנונות שונים, בין יישובים, עם סגנונות שונים, גוש קטיף ואזור, עם סגנון, עם אידיאולוגיה, עם חשיבה, עם צורת חשיבה, עם צורת הנהגה, עם צורת הנהגה רוחנית. במקומות אחרים יש צורות הנהגה אחרות. ובעצם כולם שותפים למאבק. ורבבום, הדבר הזה, הוא עמל עליו שעות על גבי שעות, בדיונים אין ספור. עכשיו, יש מחלקות, זה לא מחלקות, איזוטריות, זה אנשים שיש להם דעות, הם תקיפים בדעות שלהם. מה שעומד על, על השולחן זה, זה אירוע ענק, עם משמעויות עצומות למדינת ישראל, עתיד ההתיישבות. ומטבע הדברים, כל סגנון, כל צורה, צורת הנהגה מושכת לכיוון שהיא חושבת שזה מה שיאפשר ויכריע את, את המערכה. ורבבום, קודם כל מכנס את כולם, כולם באים לרבבום. מתושבי גוש קטיף עד תושבי גבע, ורבני גוש קטיף ורבני גבע, וההתיישבות, והעסקני ההתיישבות, שיש להם חלקם בכלל לא, לא מהעולם הרבני, לא, לא עושים את ה... כולם ברוך השם קשורים, אבל, אבל לא... התפיסה היא תפיסה התיישבותית, היא לא התעשייה, היא לא עשייה רבנית בהגדרה שלה. וכל הקולות האלה באים לשולחן של רבבום, ורבבום, כמו שאמרנו גם מקודם, הוא לא, הוא ודאי ידע מה הוא רוצה והוביל, אבל הוא רצה שההובלה תהיה הובלה כללית. וכדי שזה יהיה הובלה כללית, צריך לבנות את זה, לחבר את כולם.
למצוא את נקודת האיזון של שכולם יכולים להתכנס אליה ולחבור אליה, ובאמת לשמור על אחדות המחנה, שזה דבר מאוד מאוד קשה. סביב ההתנתקות, אחדות המחנה הייתה שכמו שלא הייתה מעולם עד אז, וגם לא הייתה מאז. סביב ההתנתקות באמת, בגלל גודל השעה ובגלל המאמצים הרבים שעשו, כולם עשו, מתיישבי גוש קטיף והנהגת ההתיישבות וההנהגות הרבניות, כולם עשו מאמץ גדול מאוד כדי שיהיה כל אחד מרכזי, הובלה מרכזית אחת. וכדי שזה יקרה, באמת היו דיונים אצל רב אברום, שעות על גבי שעות, רב אברום, שהוא כבר בעולם ב-94, כמובן, יושב כל השעות האלה, מקשיב לכולם, מגדולה ועד קטנה. אני זוכר, כאילו, הוא שואל אותי, מה דעתי? אני אומר לעצמי, כאילו, מי אני שאני בכלל, אני שליש מהגיל, וכלום מכל שאר הדברים. מה, כאילו, אבל לא, הוא לא מתקש לשמוע כל אחד. מה הוא אומר? רוצה להבין איך ההתיישבות רואה את העניינים, איך כל צד זה, והדור היותר צעיר, שהוא מטבעו הוא יותר נמרץ, יותר ממוקד ומרוכז בכיוון שלו, כל אחד לפי כיוונו, אבל באופן טבעי, אנשים צעירים יותר, הם יותר מיועצים ויותר חדים ופחות מיושבים ופחות רואים ראייה כללית יותר רחבה, אלא יותר את הכיוון שמאמינים. ומושכים, כל קבוצה מושכת לכיוון שהיא מאמינה, שהוא הכיוון, שהוא הצלת ארץ ישראל. זה לא, אנשים לא שיחקו שם בדברים שהם לא חשובים. כל אחד, הרי לא ישנו ולא הימים לא היו ימים ולילות לא היו לילות, הכל היה רק על העניין הזה של איך מצילים את גוש קטיף, איך מונעים את הגזרה הנוראה הזאת, וכל אחד באמת מנסה להילחם שהדרך שהוא חושב ומבין אותה כדרך הנכונה, והיא הדרך שתצליח באמת לעשות את העניין. אז זה לא ויכוחים רק נימוסיים כאלה והחלפת דעות אקדמיות, זה מאבק ששותפים בו הרבה מאוד אנשים, וכולם יודעים שבסוף ההכרעה תצא מהבית של הרב, ודרך זה בעצם ההנהגה הכללית, זה מה שיוביל. ואחרי הרבה מאוד דיונים ומשיכות ובירורים, באמת רב אברום ביחד עם כולם, כזה, כמו שאמרנו, שזה יהיה, הוא לא אמר, בסדר, אני הבנתי, החלטתי, זה מה שעושים, לגמרי לא. אבל יצר את המציאות, יצר את האטמוספירה, שבעצם כולם מתכנסים לאיזשהו מתווה פעילות, שהוא חשב שהוא הנכון מבחינת האמת, והוא הנכון מבחינת האפשר, כדי לשמור על אחדות כולם ביחד. גם של המתיישבים בגוש קטיף, גם
של כל שאר הקבוצות, גם של השקפות השונות. עכשיו צריך להבין נקודה מאוד מאוד חשובה, ההתיישבות בגוש קטיף הלכה לחיות תחת מצור במשך תקופה לא פשוטה עד לפינוי. והיה מאמצים אדירים, אדירים של הממשלה, מפיתויים ועד איומים לגרום לכמה שיותר אנשים לעזוב את גוש קטיף עוד טרם פינוי. וכל הפעילות הציבורית שהייתה מבחוץ מאוד מאוד השפיעה על מה שקורה בתוך הגוש, והיה צריך לאזן כל הזמן בין מה שקורה בגוש לבין מה שקורה בחוץ, בין העוצמות שאתה משדר בחוץ לבין היכולת הפנימית. כל הדבר הזה, לחלקל אותו נכון, לנהל אותו נכון, צריך הרבה מאוד מאוד מחשבה וחוכמה. ולברור, חוכמה זה הדבר הגדול שידע לנווט את כל מה שהיה מסביב, באמת לפעילות מאוחדת, ומינה צוות של רבנים, של הרב דרוקמן, של הרב ראובן נתנאל מגוש קטיף, ושל הרב דודי דודקביץ' מיצהר, שיוצא יותר את הקו של גב ההר, של התיישבות בדר שומרון, והרב מגנס, שהוא הכי מקורב לרב אברום, הישיבה. אני הייתי איזה איש קשר בין מועצת יש"ע, בין הפעילות המטה המרכזי לבין צוות הרבנים, בעיקר בתקופה של עוד לפני כל הפעילות לקראת מה שהיה כיום נזכר ככפר מימון, אבל זאת בעצם הייתה החלטה שברגע שהצבא סוגר את שערי גוש קטיף, אנחנו הולכים בהמוננו לעבר לעזרת אחינו הגיבורים גוש קטיף. את הפעילות הזאת היה צריך לגדור לה גדרים מאוד מאוד ברורים מה עושים ומה לא עושים. ועל זה נעשה בו הרבה מאוד מאוד דיונים. ורב אברום קבע בעניין הזה כמה עקרונות מאוד מאוד ברורים, למרות שהיו על זה הרבה מאוד מחלוקות. אחד הדברים הכי חשובים שהוא אמר זה של לא תהיה אלימות פיזית או מילולית. זה חשוב לרב אברום כמובן, זה חשוב מאוד לאנשי גוש קטיף ולהנהגה, שרצתה שבעצם תיווצר פה פעילות המונית רחבה ולא אלימה. שזה דבר שמאוד מאוד מאוד קשה לנווט אותו, ובעניין הזה רב אברום מאוד מאוד נתן משקל. סביב זה היו כמה שאלות, כמו שאלת האם מותר ללכת כשחוסמים אותך לכיוון גוש קטיף, מה עושים בעצם? אותה השאלה שהייתה בעצם בכפר מימון, ואחר כך הייתה עוד שאלה, האם מותר לפרוץ בעצם את גדר הביטחון שהייתה סביב גוש קטיף, שקיימת גם כיום, ומול רצועת עזה,
ולהיכנס פנימה, כי בעצם פיזית כל, כל אזור רצועת עזה וגוש קטיף היה מוקף בגדר ביטחונית, והיה מעבר כיסופים שדרכו אפשר היה לעבור, והוא נשלט לגמרי על ידי הצבא במסות מאוד מאוד גדולות. בעניין הראשון, לבבו מנחה אחרי כל הדיונים, קודם כל אמר חילוק מאוד מאוד חשוב בין מי שגר בגוש קטיף, אדם שגר ובאים לפנות אותו, מה הוא צריך לעשות ומה מותר לו לעשות, לבין מי שבא לעזור. וזה השפיע מאוד על בעצם על כל ההנחיות ומה שנכתב במודעות וכו'. בעניין הזה רבורום, כאילו, מה שהוא אמר, שאסור לנהוג באלימות כלפי חיילים, או חיילים, או שוטרים, באותה תקופה היה דבר גם הרבה מאוד חיילים, לא רק על שוטרים. וזה עדיין לא אומר שאתה, זה מי שהולך אל גוש קטיף, אבל אדם שנמצא בתוך גוש קטיף, ודאי אדם שנמצא בביתו, הוא לא צריך לקום ולהתפנות ברצונו, ובזה כמובן לא לפגוע בחיילים, אבל ודאי לא לקום וללכת, אלא להיות תקיפים בעמדתנו ובחילותינו בארץ. אני רוצה עוד לדבר על דברים שהיו קצת גם תקופה שלפני כן, עוד אצל תקופת אהוד ברק היה פינוי מאחזים, היה גם הסכם מאחזים גדול מאוד שמועצת יש"ע ניהלה מול אהוד ברק כראש ממשלה ושר ביטחון. באופן, ההחלטה הראשונית של אהוד ברק הייתה לפנות את כל המאחזים, שמה מאוד מאוד גדולה של מאחזים, אבל לאחר דין ודברים, בעצם גובש הסכם, שנקרא הסכם המאחזים, שההסכם, גם בדיעבד אנחנו בוודאי יכולים להגיד שכל המאחזים שפונו בהסכם המאחזים נשארו הם וחילופיהם, חוץ ממקום אחד. זאת אומרת, כי היו מקומות שאמרו, בסדר, אתם לא יכולים להיות בנקודה הזאת, תעברו לנקודה אחרת. בימים האלה אנחנו מכירים את סיפור מצפה כרמים, שהוא כזה, בעצם מצפה כרמים גרו במעלה שלמה. בסופו של דבר מעלה שלמה עדיין קיימת, מצפה כרמים עברה למקום אחר, חלופי, והיא קיימת היום. יש עכשיו פסק דין של בג"ץ כנגד, אבל ברמה התיישבותית זה היה ההסכם. והוא הצריך חוכמה ולוליינות לא מבוטלת אל מול הדרג המדיני, ורבבו היה בסוד העניינים. אני אישית לא הייתי בפגישות האלה, אז אני לא, זה אני מכיר מהסיפורים, היה בסוד העניינים. גם בעניין הזה באו אליו קבוצות שונות עם גישות שונות, אבל הוא נתן את ברכתו. אחד, גם צריך סביב סוגיית סירוב פקודה, שאני לא רוצה להיכנס אליה, אבל אצל רבורמי היה, זה נכתב פסק הדין, פסק הלכה שיצא לסירוב פקודה, היה חילוק גדול מאוד אם המקום עובר לרשות גויים, או לא.
אומרת, יש הבדל גדול אם הקמת נקודה, ועכשיו מדיני תכנון ובנייה מעבירים את הנקודה למקום ליד, לבין שמפנים מקום כדי למסור אותו לקונים, שזה מעמד אחר לגמרי, קיים ברוך השם במידה שרון גם, אני אישית גם גרתי בעמונה 19 שנה, ופוננו בצערנו, אבל המקום לא נמצא על ידי גויים, או גם מגרון, לא, הכל נמצא בשלטון ישראל, וזה חילוק מאוד מאוד משמעותי של רב אברום, ובייחוד הרבנים, כל מי שחתמו בזמנו על פסק הדין, על פסק ההלכה הזה, זה חילוק מאוד מאוד חשוב שצריך להבין אותו, שכמובן בגוש קטיף זה, זה מעמד אחר לגמרי, כי זה באמת אזור שפונה ונמצא בשלטון גויים, שזה דבר אחר. נספר איזה סיפור, בזמנו היה כוונה לפנות את גבעת אסף ליד בית אל, והיה סביב זה נתח מאוד גדול, גבעת אסף הוקמה במקום שסמוך למקום שנרצח אסף הרשקוביץ מאופרה, והוא נרצח כמה חודשים אחרי שאבא שלו נרצח במרחק לא גדול משם, 10 קילומטר משם, באזור לא רחוק מבין אדם לאתרות, פיגוע מאוד מאוד קשה של בן אבא כמה חודשים, בן נהרגים בשני פיגועי ירי, אירוע קשה מאוד, והוקמה גבעת אסף, והייתה החלטה לפינוי, וסביב העניין הזה היה מתח מאוד מאוד גדול, ואז אלוף הפיקוד הגיע לרב אברום לדבר איתו. ורב אברום אמר לו, אצלנו אנחנו, אני פה הרבה שנים בארץ, אני זוכר עוד מהתקופה של הטורקים, היה ביטוי כזה שקראו לו בוקרה. מה זה בוקרה? תתחיל עם מחר, מחר בבוקר. משהו לא קורה יותר טוב. לא תעשה, תתחיל. בוא נראה מה יקרה. אז רב אברום אמר לו, אני מבקש שתדחה את זה למחר. תדחה את הדבר הזה, אל ת... אז אני מבקש, רב מבקש, מחר, מה יכול להיות? זה תחר. ומהתחייה הזאת גבעת אסף קיימת, ברוך השם, עד היום. במעלה השנים, ברוך השם, זכינו לקנות שם את הקרקעות, ולהסדיר, יש עוד דברים שצריך כמובן להסדיר, כי הסדרה לוקחת הרבה זמן, אבל אתה רואה מחוכמה, מאמירה שנראית כאילו פשוטה, והופכת משנה מציאות. אז באמת בימים האלה שאנחנו חג הסוכות, שהוא כך כמו שמובא בגרא, ששתי המצוות שאנחנו נכנסים בתוך כל גופנו אליהם, שאנחנו נכנסים כולנו לסוכה וכולנו בתוך ארץ ישראל, שתי המצוות שאדם עושה בתוך כולו, כל הגוף, בתוך המצווה, זה כל כך מתאים שרב אברום בחג הזה של המסירות נפש השלמה הזאת, שכולו כולו היה בתוך כל העניין הזה של ארץ ישראל ושל יישוב הארץ, מצוות יישוב הארץ, הוא מסתלק מאיתנו בחג הסוכות,
אז מהכוח הזה, בעזרת השם, ניקח כוח וברכה וחיבור וקישור לארץ ישראל, שגם היום, ברוך השם, הרבה הרבה דברים טובים קורים כל הזמן, התפתחות מאוד מאוד גדולה, וגם הרבה אתגרים, ברוך השם, ממשיכים להיות. אז ניקח, בעזרת השם, מהכוח הזה להתחזק וקיום מצוות יישוב הארץ, חיבור לארץ, וחג שמח, ושנה טובה לכולם.